מעולה. תעבור, יאללה, תעבור לעצור את התנועה. זה חשוב גם לכם, זה גם חשוב לכם שתסתכלו בשעה טובה, זה חשוב לכם מאוד. אנחנו עושים בשבילכם את העבודה, לא רק ההורים והם, מה זה? לא מבקשים משהו במיוחד, תכירו בחוק סיעוד, תכנסו את זה. תנו לו את זה לשרה תגיד כמה מילים ואז תתחיל לגלגל. תגיד כמה מילים למה אנחנו כאן ואז תתחיל לגלגל. הנה שלום. הנה טובול. תגיד כמה מילים למצלמה מה אנחנו עושים פה. למה אנחנו כאן היום? אנחנו כאן כדי לנסות לדרבן את צמרת המדינה, את צמרת האוצר, להגיע אחת ולתמיד לחוקק את החוק להכללה של האשפוז הסיעודי בתוך חוק הבריאות הממלכתי. מצב שהוא המשכיות של מצב כזה הוא בלתי נסבל. צריך לדאוג גם לקשיש וגם לזקן שזקוק לאשפוז סיעודי. מדובר פה ב-35,000 זקנים שאנחנו מבקשים שמסגרת החוק לא תעלה אגורה אחת למדינה, אלא על ידי תוספת של 5 פרומיל בתוך הביטוח הלאומי שיחצה את כל ההוצאה הזו. ככה שאין פה בעיה תקציבית, יש פה בעיה של נטל על האזרחים במחיר סמלי ביותר, ובכך נפתור את הבעיה הזו שנמשכת שנים ללא פתרון. אנחנו קוראים בשם כולם, בשם כל הגמלאים, אנחנו מדברים כרגע כנציגי ארגוני הגמלאים בארץ, להביא את החוק הזה לידי סיום וחדל עם הסחבת שנמשכת שנים. המון תודה.